יום שני בבוקר, יש כמה שיחות טלפון ממספר ישראלי. כשאני לא מזהה מספרים אז אני לא עונה. שאלתי במה מדובר, התשובה הייתה, זה גברי מהשב"כ, חטיבה יהודית, אפשר כמה דקות מזמנך. ואז הוא שולח לי הודעה קולית. בוא, תענה לי שנייה, באמת, אני צריך אותך רק לחמש דקות להעביר איזשהו מסר קטן וזה הכל, לא מעבר לזה. עוד מעט מסתיים יום העבודה, אז אני אשמח אם אני אוכל לדבר איתך עוד מהמשרד, אני יודע שאצלכם מוקדם. רק תענה לי שנייה, אני באמת לא יותר מחמש דקות. שם השיחה התגלגלה. הוא ניגש ישר לנושא, ידוע שיש איומים בחו"ל, וחשוב לשמור, להיות זהיר, במידה ויש פרסומים, שמקומות שנמצאים בו נתניהו ובני משפחתו. שאלתי אותו למה הוא פונה אליי, אז הוא אומר לי, אתה בטח יודע למה. מיד אני מניח שזה קשור לניסיון של יאיר נתניהו להגיש נגדי צו הרחקה, הייתי בטוח שזה מתיחה. כשעניתי לו, לא ידעתי עדיין אם הוא גברי מהשב"כ או לא גברי מהשב"כ, ושאלתי אותו אם הוא, איך אני יכול לדעת, אז הדרך שלו להגיד לי את זה הייתה שבוא אני אגיד לך את השמות של אחיך, אחותך, איפה הורים שלך גרים ומה מספרי תעודת הזהות שלהם. זה מלחיץ, זה מלחיץ. התחושה הזאת שמישהו מרים לך טלפון וגם בלי שום סיבה, חוויה מטלטלת. אבל זאת חוויה מטלטלת שמזכירה לכולם שאנחנו חיים בתקופה מוזרה, אנחנו חיים בתקופה שהסכנה לדמוקרטיה לא נעלמה כנראה. לכן כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להמשיך להילחם, להמשיך קדימה.